מדהימות שמחכות רק לרגע אחד. הרגע שבו תיפתח המעטפה. אבל עזבו, כל היופי זה לראות את זה. טקס בחירת מלכת היופי, בקרוב, בערוץ 2. שישי. עכשיו ברשת, ערב אדיר. ערב טוב לכל הצופים, ואתם איתנו בטקס מלכת היופי. אני רוצה להזמין כבר את 10 המועמדות הסופיות של תחרות מלכת היופי. קבלו אותה, מועמדת מספר 1, שלווה כוכבי. מועמדת מספר 2, חנית לוי. מועמדת מספר 3, ניקול צרויה. מספר 4, טובה שכטר. מועמדת מספר 5, אביבה ביזיגר. מועמדת מספר 6, קרין גרוס. 7, ורד אהרון. מועמדת מספר 8, סיוון בר שלום. מועמדת מספר 9, גליה אזולאי. ומועמדת אחרונה, מספר 10, עידית רש. אלה המועמדות הסופיות של תחרות מלכת היופי. ומועמדת מספר 11, פרט, קבלו את. אוקיי, אנחנו רוצים להתחיל. דן, סליחה רגע, זוזי מפגרת, אני פה. גם אני רוצה, סתבר. אוקיי, אנחנו מתחילים. אולי אנחנו הפעם נתחיל איתך סיוון. צפוי. אוקיי, אנחנו שמענו שמועות שיש לך חבר, את סיפרת לנו שיש לך חבר, אנחנו היינו רוצים לדעת איך הכרת אותי. הסיפור מה זה יפה. בקיץ האחרון נסעתי עם ההורים שלי לשייט על אונייה מאוד מאוד גדולה, ושם פגשתי אותו. עכשיו הייתה בעיה כי אני הייתי ממעמד הגבוה והוא היה ממעמד הנמוך, אז הסתרנו את זה מההורים שלי, אבל אז הספינה התנגשה בקרחון והתחילה לטבוע, וכולם גולו גולו גולו, גולו גולו גולו, ואני... זה הסיפור של הסרט של טיטניק. אתה מכיר את זה? זה אחד הסרטים הכי מצליחים בהיסטוריה. בסדר, מה אתה תוקף? מה אתה כזה בן תוקמני? מה כזה שתתחיל לרגע, טנטורג'מן? כל הכבוד, אל תשחק אותה עכשיו בפילים סתיו, בסדר? אתה לא בן אדם כזה גדול, טנטורג'מן. אתה בן אדם קטן, אם היית פיצה, היית פיצה מטר, אז תתחיל לרגע, בסדר? מה אוקיי, אתה בן אדם רע, אם היית ברובוטריק, אם היית שקרנית. סלק. תודה, סיוון, תודה. שאלה למועמדת מספר 11, פריצי. אם תבחרי למיס יוניברס העולמית, מה הדבר הראשון שתעשי? אדאג לכל ילדי העולם, ואפזר אוכל לילדים הרעבים באפריקה. כל הכבוד, יפה. יפה. שאלה קצת יותר מורכבת. אם ישאלו אותך בתחרות, שם, במיס יוניברס, על העמדות הפוליטיות שלך, נגיד בנוגע לפינוי מהשטחים, יציאה, כן, לא, מה תעני? אדאג לכל ילדי העולם ואפזר אוכל לילדים הרעבים באפריקה. אוקיי. דן, אני יכול להגיד לך משהו? אני מתנצלת על מקודם. אני חושבת שאתה מנחה את הטקס בצורה מדהימה, כאילו אתה אוכל את אקי אבני לרוטו ממטר. אני יכול להגיד לך משהו מהלב? כן. מה זה? מהלב. זה כאילו הייתה בדיחה כזאת. הם אוהבים אותי. אני חביבת הקהל. רואים, רואים. אוקיי, סיוון, את חושבת שיש לך סיכוי הערב? ברור. אני הכוכבת פה, אני תמיד הייתי כוכבת. כאילו, אם הייתי בתהילה, הייתי לירוי, תמיד הייתי כוכבת. פיים. מה קרה לך? פגר. אוקיי, אני באמת רוצה להודות לך בשלב הזה. פריצי, אנחנו איתך. אני רק רוצה להגיד דבר אחד, שאני בחורה מאוד מפרגנת, ואני חושבת שלפרגן זה דבר נורא חשוב, כי אנחנו, בשביל הספורט, עם אחד, עם ישראל, 3,000 שנה בגולה, נשאר רק כי הוא פרגן אחד לשני. נגיד, דן, מועמד מספר 5, תראה איזה מכוער אותי. כאילו, יש לה אף גדול, וציצים קטנים, צריכה להגדיל בשקל 90, ויש לה ממש, היא נראית כמו שכלה במרק, אבל אני נגיד את זה בפנים, אתה מבין? אני אחכה שהיא תצא, ואז אני אגיד, כי אני מפרגנת. אני חושבת שלתת אהבה זה חשוב. את דורכת עליי, מטומטמת! תודה. גודזילה. תודה לך, סיוון. לפרגן. תודה. פריצי, מה החלום שלך?
החלום שלי זה שאני נופלת ונופלת ונופלת והבור לא נגמר, ואז מה שודד וחוטף את אמא שלי, ואני מתעוררת וצורקת לה, אמא! תסערי! ואז אני אקרא במזויה. לא, לא, אני התכוונתי, מה השאיפות שלך בחיים? אני הייתי רוצה לזכות בתחרות, ושיזמינו אותי לתוכנית טלוויזיה, וישאלו אותי שאלות. איך אני רוצה שזה יקרה? איך אני רוצה שזה יקרה? איך אני רוצה שזה יקרה? ועכשיו אני שמחה להזמין אלינו כאן לאולפן את מלכת היופי החדשה של ישראל, פריצי ביטר. פריצי, תודה רבה שבאת, ברכות על הזכייה. תודה. מתחשב במצב של ישראל בעולם, פריצי, הסיכוי של נציגה ישראלית לזכות בתחרות הוא נראה די קלוש, לא? א', אני גאה בזה שאני ישראלית, לא מתביישת בזה. ואין לי שום חשש שיפלו אותי לרעה כאן עם ישראל. ובית, אני מציגה את עצמי בתחרות בתור מיס נורבגיה. אם תזכי במיס יוניברס, ואני בטוחה שתזכי, האם הכנת כבר נאום באנגלית? את חושבת שאתה צריכה לעמוד בנאום באנגלית בפני כל העולם? בהחלט, עברתי קורס באנגלית ואני שולטת בשפה. באמת? כן. אולי נעשה ניסיון קצר? בבקשה. Hello. Present simple progressive. WH questions. Rewrite the sentence. This is a banana. A banana. This is... היא שבעית מקבל אס בסוף. הלו. שאלה אחרונה, פריצי? הזכייה במלכות היופי? את יכולה להגדיר את זה כרגע הכי מרגש בחיים שלך? האמת שלא. אני לא אשכח בחיים את הרגע שבו סבתי זכרונה לברכה, שכנה על ערש דווי, התבוננה בי, ואמרה, שנייה, זה קשה קצת. כן. רצקה. קחי את הזמן. את... את היורשת, את ממשיכת הדרך. זכרי אותי תמיד, ואני אשמור עלייך מלמעלה. ומה את אמרת לה? סתבר. פריצי, את יודע שאת פה כי זה רק חלום, ואת יודעת, יש משהו מוזר בחלומות. פריצי, לפעמים קוראים כל מיני דברים מפתיעים. כמו מה? כמו פריצי קומי. קומי פריצי, פריצי סיוון זכתה בתחרות של המלכות יופי. פריצי, קומי, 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 פריצי. קומי, קומי. והזוכה בתחרות מלכת היופי היא סיוון. רוצה להודות למישהו סיוון? אני רוצה להודות לכל מי שהיה כאן הערב. אני יודע שהייתה לי תחרות קשה, כולה יפות חוץ ממך. ותודה רבה לכל מי שהיה כאן הערב, לרקדנים של מיקס עופר דוטן. מיד אחרינו שוטטות, לילה טוב, ושבת שלום. דן, אתה יכול להזמין את שרית חדד? אני רוצה להזמין את מלכת הזמר הישראלי לשיר יחד עם סיוון הערב. שרית חדד! כל הסיפורים שלך לא שווים שמיעה. לא ביקשתי מלך שיפיח הרמונות, ואותי בחסד לא תוכל, לא תוכל לקנות. אף יקרא לי סנובית כי אני לא מתנסה. לא, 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 לא. לא לוקחת כל מה שאני מוצא. אז מה את רוצה? רוצה בחור לבד לצעוד איתו לעד, לתת לו יד לצעוד איתו לעד. אל תקרא לי סנובית כי אני לא מתנשאת, לא לוקחת כל מה שאני מוצא. רוצה בחור נחמד לצעוד איתו לעד, לתת לו יד לצעוד איתו לעד. אלף פעם מרגישה כמו ספינה תרופה, הטיטניק, שאתה לי לבד ומסביבי הכל סופה. אני לא חושבת שהבנתי. תודה לכן ולכם. תודה. חג שמח לכם בבית. שבו בבקשה. תודה. גבירותיי, רבותיי, ערב פורים היום. חג של תחפושות, אבל אני לא התחפשתי. היום יוצא האני האמיתי. מה שאתן רואות כאן, בנות,
זה מה שהחבאתי בארון שנים. הנה הוא בפניכם. תוכנית מיוחדת יש לנו הערב. אומנים, הפתעות, פרסים, משימות. יש לנו חבר שופטים מדהים מטובי עולם הזמר הישראלי שישפטו בין השירים השפטים שתשמעו פה הערב. אבל הרשו לי לפתוח בבידוי קטן. דומני שדווקא בימים אלה, ערב מלחמה אשר נגרמת סמנה לבנות רק בין אגואים גבריים, דווקא בימים אלה הגיע הזמן שאנחנו ניקח על עצמנו את תוכניות הבידור המרכזיות, את הנהלת המדינה, ומי יודע לאן נגיע. ולכן בנות, לפני שניגש לתוכנית הערב, הרשו לי לפתוח בשיר שאני בטוח שתזדהו איתו. יש לנו תזמורת, כמובן על תהורת המין הגברי, אבל אנחנו נדאג לסנות זה. והנה הוא השיר בפניכן. ישנם בנות, ישנם בנות, אשר יוצאות עם כל אחד, אם הן רואות בחור נחמד, הן מוכנות לטוס מיד, איתו אפילו עד אילת. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני, איני כזאת, ומי שאין לי ביטחון, אני לא יוצאת גם לירקון. ישנם בנות, ישנם בנות, שמתלבשות כמו בג'ורנל, החצאית עולה אל על, ובחולצה יש חור על חור, שכל אחד יוכל לבחור. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני, איני כזאת, אני צנועה בדרך כלל, ואיש אליי אינו נתפל. ישנם בנות, ישנם בנות, אשר קוראות בלא בושה את השטויות בלאישה, וזה אם תשאלו אותי כל עולמן התרבותי. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני, איני כזאת, אני קוראת זאת עד הסוף, אבל יודעת שזה בלוף. ואני 1.80 מטר, עם שיער בלונדיני, ויש לי קוקו מדהים. שלום לשר הביטחון, מרשל מופז. כמה זמן אתה פה? כמה שניות, לא כך שמתי לב מה קורה פה. אוקיי, אז רק שנייה. אוקיי. יש לי חוש הומור, ואני אוהב שמדברים אליי יפה. אנטר! מר מופז, כן. אתה איתי. כי אנחנו שומעים כל מיני ערכות מכל מיני גורמים. אתה יכול להגיד לנו אחת ולתמיד מה הסיכוי שנותקף על ידי עיראק? האמת, לפי הערכות של אמן וגורמים אמריקאים, תוך כדי לקיחה ברשבון של צילומי לוויין, והערכות של גורמים שאני לא יכול לחשוף, הגענו למסקנה ברורה. ומה המסקנה הזאת? שנותקף או שלא. ומה הסבירות שנותקף? תשאל מה הסבירות שלא נותקף. מה הסבירות שלא נותקף? כמו הסבירות שכן נותקף. אז למעשה סיכוי של 50-50. וכמה זה 50 ועוד 50? 100. פחות 20? 80. תחלק בשניים, אל תגיד לי כמה יצא לך עכשיו, תוסיף 8. רגע, אוקיי, הוספתי. תחלק לשבע? לא מתחלק. אז תוסיף אחד. אוקיי, הוספתי. עכשיו זה מתחלק בשבע? כן. יצא לך 12? לא. כמה יצא לך? 7. ידעתי. לא הבנתי למה עשינו את זה, אבל בכל אופן, מר מופז, אם מותקף, מה צבוי שיקרה? שנייה, יש לי פה שאלה שאני חייב לענות עליה. לשאלתך, גברת עמנואל, 2. אני אוהב סרטים של ג'ון טרבולטה במיוחד, ואת הסרט שלו תראו מי מדבר אליי יפה. אין תראו. אדוני, לסיום, כמה תסכימו בסוף לקצץ מתקציב הביטחון? זה יפה, תבחר מספר. בחרתי. עכשיו תוריד את המספר שבחרתי. הורדתי. עכשיו תוסיף 7. הוספתי. עכשיו תהפוך את המספר לאות, מה יצא לך? זין. בדיוק, זה מה שנסכים לקצץ. זין. תודה רבה, אני אשר הביטחון. אני תראה את המחור. ולכן אני אומר שמש, מה קורה איתך בערב, אפשר להתאגש ליד פילי הפטריות. תרתי משמק. אין תאו. העורך הראשון שלי הכיר ב... לא, לא, היי. לא, לא, היי. עזב אותי, למה? עזוב, לא רוצה.
למה אני? למה כל פעם אני? תשים את שלך, מה קרה? אדוני השגריר. מזל שיערת אותי. חלמתי שאני בקומזית של ל"ג בעומר עם בן לאדן, והוא רוצה לעשות מהביסים שלי קרטשקס באש. אתם חוגגים את ל"ג בעומר? בטח, זה חג עם אש. וזה קשור לפיגועים שעשיתם במרוקו? אני אמרתי לך שאנחנו עשינו פיגועים במרוקו. למה אתה סתם מלכלך? למה אתה משמיץ? רגע, לא עשיתם את הפיגועים במרוקו? כן עשינו, אבל אמרתי לכם. אז למה לכם לפוצץ מרוקאים? הם התחילו. תראה, בן לאדן נסע בכביש, וחתך אותו איזה מרוקאי. הוא צריך לבן לאדן, נקי המניאק, אני אפוצץ אותך וקרח את הפרצוף. ובכלל, תדע לך, הקם לפוצצך, אז כן לפוצצו. עשינו במרוקו, כמה פוצצים. ולמה פוצצתם בסעודיה? כי בן לאדן הוא סעודי, ורצה לעשות פיגוע קלאב. הוא אוהב לסעוד את זה. השגריר, אומרים שהוא עכשיו בקמבק. זה נכון. אחרי שנתיים של שקט, הוא חוזר עכשיו לאט לאט, עם פיגועים חדשים, דיסק חדש, ומועמד לייצר את אפגניסטן באירוויזיון. הוא רק לא מוצא מי שיכתוב לו. יופי, זה נורא חשוב. תגיד, הקמבק שלו יכלול גם את ישראל? חס וחלילה. שלא תעיז אפילו להעלות את האפשרות הזאת. ישראל היא מקום קדוש מבחינתנו. באמת? נראה לך פגעת. ישראל זה יד מועדה שלנו. למה? יש לכם מיליוני מרוקאים. אנחנו חמים עליהם יש עכשיו. לא נמאס לכם להתעסק בטרור? נמאס, כפרה, נמאס, תאמין לי. קשה, אבל מישהו חייב לעשות את זה. רגע, אבל אם נמאס לכם, אתם יכולים להפסיק, להסגיר את בן לאדן ולחזור לחיים נורמליים. או, על זה רציתי לדבר איתך. על זה אני רציתי לדבר איתך. ממש הכנסת אותי פה לדלמטי, מה שאלה שלך. להסגיר או לא להסגיר? החלטתי. מה החלטת? לא להסגיר. אתה מופתע? תודה. תודה שאתה מופתע. תגיד, מתי האירוויזיון? עוד שבוע, למה? רק רגע. המול המוס מוס. תתקשר לצביק הפיק, תשאל אותו אם יכול לכתוב גם לנו שיר כמו ללטביה. אנדן קורדישן. האורחת הבאה שלי, תודה רבה לכם. האורחת הבאה שלי הייתה 12 שנים ברציפות, אלופת הארץ בגלישת רוח. בשבוע שעבר רמז אהוד ברק כי אם תהיה פנייה רשמית אליו עם מפלגת העבודה, הוא ישקול לחזור ולהניג את המפלגה. כתבנו פגש אותו היום בביתו. הנה. אז בוא אליי דגיג נחמד, ואוכל אותך מיד. שלום לך, אהוד ברק. אני לא אמרתי שאני מעוניין לחזור להניג את מפלגת העבודה. אני לא אמרתי שאמרת. אז מי אמר? אתה אמרת. גם אמרתי שאני אביא שלום. אז הבאתי. לא. אתה רואה? אמרתי, אומרים, אני לא רוצה לחזור, להניג, אפילו אם יבקשו. טוב, בסדר, תגיד לי. סיט, אף לי מושט. אדוני, מה... אני קפלתי בחברה. שיו. כן. אדוני, מה קרה לפלולה שחזרה פתאום? אוי, לא שמתי לב. איך הבריכה שלי? בריכה יפה, יש פה מציל? להסיל את המפלגה, קראו לי. אני בא. לא, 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 לא. לא, לא קראו לך, לא קראו לך. מזל, כי אני ממש לא רוצה את התפקיד. אני מעדיף לשבת פה, כל היום, באלפת הבריכה עם נבה, ולדוג לי מוסט. תגיד, מה באמת אתה עושה פה כל היום? אתה יושב, נותן בראש? למה בראש? מי יתקשר? אני עכשיו מוכן. לא, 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 אף אחד לא יתקשר. טוב מאוד, כי אני לא מעוניין. נבה, תתקשרי לגיא פינס, לאופיר פינס. לא זוכר, אתה רחוק במפלגה, אתה שם לב. אני לא רוצה לחזור, תודי להם. אתה בטוח שאתה לא מעוניין שיציעו לך את התפקיד? אני לא מעוניין, בכלל לא מעוניין. אפילו אם יתחננו אליי. זהו, שאף אחד לא מתחנן אליך, אני חושב שהם די לא סובלים אותך במפלגה. גם אני לא סובל אותם. אתה יודע שמצאתי אצל הכלב שלי פרעוש? מי אמר לעמוד בראש? אני בא. סייה, אני הולך לעמוד בראש. ואז בדיוק. ואז בדיוק כשנדמה היה שזה הזמן שלהם לקצור את הפירות, הם החליטו משום מה להיפרד. קבלו בפעם האחרונה ביחד בטלוויזיה את אסי וגורי. חמודים אתם. תגיד, מה, אתם אידיוטים? כן. עכשיו להיפרד.
לא, באמת, עכשיו להיפרד, הכל הולך, הכל, באמת, מדהים, הכל ההופעות, שידורי מה... אנחנו, אנחנו אוהבים קשה, אנחנו אוהבים הכל קשה בחיים, אנחנו לא אוהבים קל. אז הלך לנו והיה ממש כיף, והגענו לשיא מסוים עם התוכנית, ו... וכאלה אנחנו מפגרים. כן? כאילו כל אחד אומר עצמו, בטח הם מסתירים איזה מריבה, איומה, בטח הם יוצאים כאלה נחמדים, מאחורי הקלעים קוראים אחד את השני. יש בכלל... יש בזה הרבה אמת. יש תיאוריות כל... מה? לא, סתם. לא, תגיד, אסי, יש משהו שאתה לא... לא, לא. זה תהליך די טבעי שהגענו אליו כזוג בעצם, באמת. אנחנו 7 שנים ביחד, זה ממש כמו זוג נשוי. כן. רק שאנחנו לא זוג נשוי. לא. כאילו, אז זה שאנחנו נפרדים, לא צריך לקבל את זה ככה. כאילו, זה, זה... אתה יודע, אנשים באמת לא נורמליים בתגובות שלהם קצת. למה? הוא היה חבר, הוא היה אח שלך. ואני רואה אותו עדיין, הכל בסדר, לא קרה כלום. אתה יודע... איכשהו, זה גם קשור לזה שאצלכם ראו את המאחורה של העבודה הקשה, כן? אז זה הרבה הומור של דמויות ושל נועה מעובד. נגיד, איך אתם יוצרים דמויות? יושבים יחד ו... הרוב יוצא מאלתורים. יש לנו דמות אחת. יש דמות של אימרי פלדמן, שזה דמות שלי, ש... זה הילר. זה הילר, שמדבר ככה, כן. אז זה בא... אתה הומו, עצו. הם הומופוב. אני מרגיש את זה, שאתה הומו. זה גם מה שצועקים לי ברחוב לפעמים, אתה הומו, תודה, תודה. אבל זו דמות שאנחנו למדנו באוניברסיטה סמסטר אחד, עד שהעיפו אותנו ומשהו כזה. אנחנו עדיין משלמים להם. כן. בימוי תיאטרון, והיה לנו שהוא משחק, והיה לנו מרצה, שכך הוא דיבר, והוא הגיע לרמות כאלה של... שהוא דיבר לכיתה, וכל מיני דברים מוזרים כמו, בוא נזיז את המזגן עם הרזונטות שלנו, וזה היה כזה... בואו נזיז עכשיו את המזגן עם הרזונטות שלנו. בסדר? וכל הכיתה, כאילו, צועקים, וההד שברזונטות שבמצח צריך להזיז את המזגן, וכולם... מה זה רזונטות? לא, אני הלכתי למילון באותו רגע. רזונטות, מה שהבנתי, זה חללים שנמצאים... חללים. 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 אנחנו חללי האוניברסיטה. חללים. זה מה שאנחנו. חללים בגוף, כמו בגיטרה, שההד יוצא... אבל האמת היא שדווקא בגלל זה שצריכים הכל כל כך מתוכנן ומעובד ומדויק, בטח... כשלכם יש פשלות בהופעות, זה עוד יותר פשלות מאצל אחרים. מה זאת אומרת? אנחנו לא דווקא בהופעות. ההופעות זה הדבר הכי פתוח בעולם. אנחנו רוב הזמן מאלתרים בהופעות, ורוב הזמן נורא כיף לנו להצחיק אחד את השני. אין הופעה שהיא דומה לשנייה. אנחנו כל הזמן ככה בתהליך כזה של עוד גג ועוד בדיחה ועוד שינוי, ופתאום אני נכנס עם פאה כזאת, ואז אני רואה את זה משתין מצחוק, זה מבחינתנו. להצחיק אחד את השני, אבל הפשלות, יש פשלות שלא קשורות אלינו. דברים מביכים שקרו לנו בהופעות, הרבה דברים. קרה הכל. באמת הכל, לא הופענו בחושך. היה הפסקת חשמל, הפנסים עפו, הדימרים עפו. באמת? סיפרנו צ'יזבר. תורידו רגע הכל, תורידו, אפשר להוריד תאורה. תורידו, תורידו. אי אפשר לדעתי. למה אי אפשר? תורידו כל... אנחנו מצחיקים בחושך, תורידו! עד סוף הרעיון, אני רוצה את כל העסק בחושך מוחלט. לא יאמינו לנו בחיים שלא תכננו את זה. אוקיי, בואו נראה, הנה עכשיו יש... ואז הופעתם בחושך ומה קרה? אז היינו עם מציטים ופנס של הסדרן, והלכנו אחד-אחד והצחקנו אותו באולם של 400 איש. או שעשינו כבר קיצורי דרך באמצע, אמרנו למישהו בדיחה, העביר הלאה לכולם. כאילו דברים כאלה נחמדים. טוב, אפשר להעלות את האור, הבנו איך זה נראה. איזה עוד פשלות, תן לי עוד פשלות. עלינו, הופענו באקו, ואנחנו מתחילים את ההופעה, ופתאום בשורה הראשונה הילדה כזה... וחשבנו מה לא עשינו בסדר, אתה יודע שזה עד כדי כך, וכולם, היי, היקיה, היקיה, כל הקהל נעמד ככה, ואנחנו לא יודעים מה לעשות, זה לא נעים כאילו. הרגשה מאוד מפדחת. איך, אני תמיד, כשאני רואה דברים שמצחיקים אותי, אני יושב ואומר, איך נולד, אני יודע, ההוא ששר פה ככה, אני פורק סחורה. מה, ישבתם ואומרתי, שמע, יש לי רעיון, אני חושב שאולי נלך על דמות, מה? זה תולדה של הרבה זמן של עבודה ביחד וכל מיני דמויות שהתפתחו עם השנים. עשינו תוכנית מערכונים בחינוכית ואת רק בישראל ואת התוכנית וכל מיני פינות וכל מיני התנחויות והכל זה היה עוד ועוד ועוד דמויות שנוספות, עוד גגים שנוספים אז גם הדברים האלה כמו קוקו שנולד בכלל בדומינו בחינוכית 2
אז זה משהו שהתפתח עם הזמן. עכשיו עושים בלנס בהופעות, אז היינו נכון לשיר כל מיני שירים. זה חלק מזה, פקח, כאילו זה הגיע כזה, ואז עשינו... עכשיו, מלבד השינוי של פרידתכם, מלבד השינוי של פרידתכם, אתם שניכם גם בכלל בתקופה של שינויים, אתה הולך להיות אבא ואתה הולך להתחתן. כן, אני הולך להיות אבא שלו והוא מתחתן. זה מפחיד? זה יותר מפחיד מהכל. מי יותר מבועל? אתה מזה להיות אבא או מי להתחתן? האמת היא שהוא היה מאוד מאוד מבועל מחתונה, הרבה זמן, וישר כוח לחברתו ליאן, עמדה עם האיש הזה. ופתאום שהוא החליט, יש סוויץ' כזה והוא מתחיל להטיף לכולם. שכנע אנשים להתחתן. למה אתה לא מתחתן? תתחתן, עזוב אותך. אבל ילד נראה לי יותר מפחיד. כן, כן, אני די בפאניקה, די בפאניקה. זאת ילדה. ילדה, אתה כבר יודע? ואם זה היה ילד מאלה. למה? כי ילדה, אתה יודע, זה... מה יהיה? זה בגיל... יגיע גיל 17. 17. היום זה כבר נראה לי די... די מוקדם. זה מלחיץ רק כי אנחנו זוכרים את עצמנו בגיל 17 ומה רצינו מבחורות בגיל 17. עזוב אותך. הם גם צעירים עכשיו, הם עושים הכל יותר מהר, מה אני אעשה? ונראה, אמרת, תהיה מהאבא עם הרובה צייד או מהאבא? לא, היא פשוט תהיה כפותה רוב הזמן. אני הולך על בטוח בעניין הזה ולא אכפת לי כלום. אני רוצה לחזור על שאלתי לאמיר פרץ. מ-1 עד 10, מה הסיכוי שתחזרו? זה כמו שאני אשאל אותך מה הסיכוי שתחזור לאשתך. אני שוכח את זה. זה טעות. מה, שאלת את אמיר פרץ הזה באיזה בין... לא, שאלתי על משהו אחר. אני יכול לשאול אותך היום? עם השפם שאלתי. אין לי לאן לחזור. אתה תשען אצלי, לי לא יהיה לאן לחזור. טוב, גם אמיר פרץ לא ענה לי. כל השאלות האלה מ-1 עד 10 אף פעם לא עוזבות. אני מקווה שתחזרו, אני חושב שאתם... אתם נולד, נועד, אתם מכתוב, נועדתם זה לזור את זה. זה להם. אסי וגורי. אגב, זה אסי וזה גורי. אחת פרסומות עדי אשכנזי, המשופץ. של התחת של ג'ניפר לופז, מסתובבות שם החיות עם שפתיים של טינה טרנר, רק אני עם פרונט של שריף הילד הדרוזי. אני מגיעה, מקבלת אותי הפקידת קבלה, היא אומרת לי, הדוקטור כבר, גם כן, הפקידת קבלה לגמרי משובטת. היא אומרת לי, הדוקטור כבר יקבל אותך, הוא רק מסיים לתקן פטמה פוזלת בחדר 5. בינתיים את יכולה לעיין במגזינים. אני יושבת במטיון, מוציאה במגזינים, שאתה גם... פתאום אני קולטת שזה פלייבוי. נו. אני ניגשת לה, אני אומרת לי, סליחה, מה זה? אז היא אומרת לי, זה קטלוג חלקי חילוף, תבחרי לך. עכשיו, אני יושבת שמה. פתאום אני קולטת שיושבת לידי אחת, מה זה מנותחת? מה זה האישה הביונית? אשכרה, אני מסתכלת עליה, אני אומרת לה, תגידי, זה כדאי? אז היא אומרת לי, בטח, זה שינה לי את החיים לגמרי. אמרתי לה, מה, זה גרם לך להרגיש יותר נשית? אז היא אומרת, בטח, קודם הייתי גבר. טוב. ואז האיש שואלת אותי, אומרת לי, תגידי, אז מה את עושה פה? אז אמרתי לה, אני באתי להתעניין על... הגדלת חזה. אז היא אומרת לי, לא, הקטנה. גם כן תפסה עליי ציצי הכלבה שבכלל הייתה פעם כלב, עזוב, לא ניכנס לזה. עכשיו, אתה חייב לראות את הקטלוג של המקום הזה, זה לא יאומן הטיפולים, תשימו שנייה את הקפשן. תסתכל על הטיפולים, יש להם מתיחת בטן, הקטנת חזה לגבר, אגב, לא יזיק לך. כן, עכשיו, יש להם... עד שהגדלתי, שני. יהיה מצחיק. אוקיי. לא ממש. ועכשיו, יש להם שחזור קרום הבתולים. כן, אני ביררתי, זה הולך טוב למסורתיות. כן? עכשיו יש גם הצהרת נרתיק, זה כבר לשרמוטות. כן? עכשיו יש עיבוי שפתיים, שזה עכשיו נורא להיט, זה כאילו, אתה יודע, כדי לתת את המראה הקלאסי והעדין של מוצצת. כן? טוב, הגיע תורי, אני נכנסת לרופא, אני נכנסת לחדר, אני רואה את הרופא, אני הייתי בהלם, אתה לא מאמין איזה חתיך. באמת? משהו כאילו, באת למצוא ציצי, מצאת חתן, חבל על הזמן, משהו מדהים, יותר חתיך ממך. ואני לא אומרת את זה על כל אחד, כן? כמו הרופאים האלה, נכון, באופרות סבון האמריקאיות, תמיד ביפים והאמיצים, יש את הסצנה עם הבית חולים, נכון, תמיד כאילו יש רופא אחד וכל הדמויות אצלו כאילו מתרפאות אצלו, ושומעים כזה, דוקטור סטיב, דוקטור סטיב דקסטר, to emergency, please! ואז בום, נפתחת הדלת, נכנס הרופא, חתיך, בן 24, יופי, נכון? עם השטטוסקופ תלוי לו על החזה, ככה הוא היה הרופא הזה. באמת? ככה הוא היה נראה, נכנסתי לחדר, הייתי בהלם, הוא אומר לי, סליחה, אכפת לך אולי לסגור את הדלת, ובאותה הזדמנות גם את הפה, פשוט נוזל לחריר וניקו פה. טוב, אני מתיישבת מולו, אני אומרת לו, טוב, נגיד אני רוצה לעשות הגדלת חזה, לא שאני צריכה. דוגמה. סתם, משימה. נכון.
אומר לי, טוב, יש לך שלוש אופציות, מוציא לי שלושה גושים על השולחן. מידיום, מידיום וול וול דן. כן? מה שבטוח זה שכולם רר. עכשיו, אני מסתכלת על הוול דן הזה, אני אומרת, בוא, הם מתקינים לי דבר כזה, שניים כאלה, 400 סיסי, אני מסתכלת, זה כל היום. אני יכולה לעשות לעצמי, בעצמי. הסיליקון, הסקיות האלה נראות בדיוק כמו סקיות שוקו, רק במקום שוקו בפנים יש ספרייט. כן? ככה, הייתי בגזים. טוב, עכשיו אני מסתכלת שם וזה, הוא מתחיל להגיד לי, מסביר לי על הניתוח, אני אומרת לך, זה לא רופא, זה בכלל קבלן הריסות, אנחנו גוזרים, מנתחים, מוציאים את הפטמה, מניחים בצד, מזריקים, דוחפים, מוחים, מחברים, משפים. מה זה, אלה, מוציאים את הפטמה ומניחים אותה בצד? ברור, גוזרים אותה ככה, אוריגמי, מניחים בצד, עובדים, דוחפים, מחברים, לוחצים, מרימים, מושכים עם חוטים, ככה זה, סוגרים, בשמיני ליולי, מתאים לך? מה זה, שמיני ליולי, שיט, זה נופל על צום גדליה. חבל, חבל, כי רציתי. יואו. כן, לא? עזבו, ומה זה שטויות? אני לא צריכה את זה. אז לאחת יש גדולים, לאחת יש קטנים, ולי אין בכלל. אז מה? זה נורא, מה אני צריכה עכשיו? לעשות ניתוח, להפך לסמל מין, להתחתן עם מיליונר, להסתובב עם כל השמנה והסמנתה, מה אני צריכה? להסתובב עם שרי אריסון, תיקח אותי סיבובים ביאכטה שלה? לא אוהבת! לא אוהבת היאכטה שלה, הכל לבן, לא מתאים. עכשיו, אחר כך חשבתי על זה, אמרתי, מה, אם את עושה ניתוח כזה, כן? זה לכל החיים. זה חתיכת התחייבות, כן, הרופא אומר לי, נו יאללה יאללה, תבחרי מהר גודל, אני צריך ללכת, יש לי עוד השתלת תחת על הראש, הוא אומר לי. ככה, כן, עכשיו אני אומרת, מה זה תבחרי מהר? אני זוג נעליים לוקח לי שעות, זוג שדיים על רגל אחת? ככה? מה זה? זה לכל, החיים זו החלטה משמעותית, אחר כך חשבתי על זה, נגיד כן, אני מתה, קוברים אותי, הגופה אחרי איזה זמן מרכיבה, מה נשאר ממני? שני שתלים? זאת המורשת שלי? רגע. אנחנו נהיה פה בשבוע הבא, אותו יום, אותה שעה, אותו מקום, אחרינו חיים איך. נו, ו... עכשיו, הניתוח הזה, הקטנת חזה לגבר, ששמעתי שיש גברים שלהם, בעיה שלהם כזה קצת, כן? והם מקטינים. עכשיו אני אומרת, כאילו, איך זה שגברים מקטינים חזה? אני חשבתי שגברים אוהבים חזה גדול. לא? כן. נכון? אצל בנות. אצל בנות. עכשיו, נו, פמלה אנדרסון, שהיא כאילו, אגב, לא מנותחת, הכל טבעי, יופי מדהים, כן? אבל שמעתי שעכשיו היא עושה עוד ניתוח פלסטי, אתה יודע איזה? נו. מחברים למריצה. קשה לא לעשות את הכל. מה שקרה? תגיד לי, איזה ניתוחים אתה עשית? אני לא עשיתי ניתוחים. אתה ניפחת את עצמך, נכון? ניסיתי במכון. במכון, איזה איש מגניב. נו? נו, לא. שיער בין הגבות, אולי תוריד. שלום לשר ביטחון מרשל מופז, מאוד יפה אגב הריקוד הזה, שלום לך. תודה רבה, קוראים לזה ריקוד הענפה. זה יפה. בפתח דבריי, תרשה לי רק להגיד שאני לא הגעתי לחתונה של שרי אריסון. למה לא? כי לא הזמינו אותי יפה. חבל, דווקא אני מחבב את שרי אריסון, יש לה הרבה רשים בשם, אבל לא נורא, אולי יזמינו אותי לחתונה של גרגורי לרנר. מר מופז, מה התכנונים במערכת הביטחון לגבי הפיגועים? ערפאת השם בפיגועים, ולכן אני ממליץ לגרש אותו. אז זהו, זאת החלטה לגרש? לא, כי עכשיו זה לא הזמן לגרש אותו, בגלל שזה רק יחזק אותו. אז הוא נשאר? כן, בינתיים הוא נשאר. אז מה צריך לעשות? לגרש אותו. אבל רגע, אמרת שעכשיו זה לא הזמן. מאז שאמרתי, תנאים השתנו במזרח התיכון, ואני ממליץ לגרש אותו מפה. רגע, הנסיבות במזרח התיכון כולו השתנו ברגע זה, ואני ממליץ להשאיר אותו. אז הוא נשאר או מגורש? קשה לי להחליט, אולי אתה תבחר? אני. למה לא? אתה מנסה להשתרמת מההחלטה? לא, בכלל, אני לא מבין בזה, שום דבר. תאמין לי, גם אני לא מבין בזה, ממש שום דבר. אדוני, בוא נחזור שנייה לערפאת. אני חייב לומר לך, בגלל שאני מתלבט אם לגרש אותו, או לתת לו להישאר, אני מודיע עכשיו שערפאת מגורר. מה זה מגורר? מגורר! מה זה מגורר? זה שילוב של מגורש ונשאר. תגיד, אתה חושב שבחתונה של שרי אריסון הגישו המבורגר, גר, גר? אין לי מושג. תודה רבה לך, שאול מופז. תודה רבה גם לך. ואני רוצה למסור דרישת שלום לשר החוץ, קורין פארל. דמיין הפגש היום את השר טומי לפיד כדי לבדוק איך הוא מסכם את פעילותו במשרד המשפטים עד עתה. הנה. זה מבלי להתווכח אם כן מותר או לא מותר. שלום לך, שר המשפטים, מר טומי לפיד. רגע, שתוק! כן. שלום לך, מר טומי לפיד, שר המשפטים. שלום לך, יהודי אירופאי נאור. דרשת חרד היום? טרם. תתבייש לך.
השר לפיד, איך אתה מסכם את התקופה שאתה במשרד המשפטים? אני ביטלתי את פקחי השבת. את זה עשה שר הפנים, אדוני. נתתי אזרחות לפרימיטיבי הזה מהכדורגל ג'ובאני רוסיס. זה גם שר הפנים. גם הוריתי לבטל את תשעה באב. גם זה שר הפנים. אני שואל, מה אתה עשית כשר המשפטים? אני אמרתי, אתה מפריע ומתקשר ואומר... מה עשית? אתה לא עונה לי. אתה לא יכול לומר. אתה צועק עליי, מה עשית? ברקת חרד היום. כבר שאלת את השאלה הזאת. חשבתי שאולי בינתיים הספקת לדרוש. אני שב וחוזר, ואני יודע שזה מעיק, אבל בכל זאת אני מתעקש. מה עשית כשר המשפטים? אני כרגע עובד על הצעת חוק שתחייב כל משפחה לתלות אצלה בבית תמונה של המרן עובדיה יוסף. מה זה? אתה חירש ומטומטם. אני פשוט מופתע, למה אתה רוצה להציע חוק כזה? כדי שאחר כך אני אוכל לבטל אותו ולהרגיז את החרדים. למה להרגיז אותם? כי זה עושה לי נעים. מאז הבחירות אני יושב ומנסה לריב איתם ואין עם מי, הם נעלמו. מה לא עשיתי? אמרתי שאני מתנגד למינוי שופטים חרדים בבג"ץ. שמעת המחאה של ש"ס? חנוך רוזן יותר מריש מהם. אז בעצם אתה חייב למצוא מישהו חדש לריב איתו, זה הקטע. נכון מאוד, תגיד, דרשת חרד היום? אמרתי לך שלא. מפגר, אולי אתה פשוט מתוסכל בגלל שאחותך זונה. איך אתה מדבר? אופה, יש לך טלפון. טומי, יאיר, מי האורחים שלך בתוכנית היום? אז אתה תבוא לאכול ארוחת צהריים? בסדר גמור. אתה יפה ומוכשר, ואתה בשבילי ישראלי. פעם לא שאלו. מי שואל אותך? ביי. תודה רבה לך. טומי. לא מומי, טומי. האורח הבא שלי זכה ביום ראשון בתואר אלוף אירופה בג'ודו. אני שמח מאוד להזמין את אריק זאבי! מר חוסיין, סליחה. מה אתה עושה פה? אני מבקש ממך, אל תקרא לי מר חוסיין, תקרא לי רפיק. רפיק, כמו רפיק קמחי? לא, רפיק כמו רפיק חלבי. אוקיי, רפיק, מה אתה עושה כאן? תשמע, אחרי כל הבלגן שהיה, רציתי קצת להירגע. נסעתי עם הילדים למזרח, אתה יודע, ככה קצת נקות את הראש, להירגע, להתחבר לפנימיות שלי. רוצה חתיכה? מה זה? זה חתיכה מהפנימיות של עודאי. לא תודה, מר חוסיין. רפיק. סליחה, רפיק. מה התוכניות שלך לעתיד? אני מתכנן לצאת לכמה טרייקים, אחר כך לנסוע לקרנבל בברזיל, ואז נראה לי שאני אחזור לפוליטיקה. רגע, אני רוצה להבין, אתה רוצה לחזור להנהיג את עיראק? לא, דווקא חשבתי להנהיג את מפלגת העבודה. מה, נראה לך שאתה מתאים לדבר כזה? למה לא יש לי את העיראקיות של פואד, את מהירות התגובה של מתן וילנאי, ואת השיעמום של אפרים סנה? לא יודע. הייתי מר חוסיין. תגיד, אתה לא מפחד שהאמריקאים ימצאו אותך ויחסלו אותך? אטפוק, עמד עליק. הנה, תראה חבר שלי שאיתו אני יוצא לטרקים, גם אותו האמריקאים מחפשים כבר איזה שנתיים, ואין להם מושג איפה הוא בג'חו מוסחם. מי זה החבר שלך? אוסאמה בן לאדן. בן לאדן? באמת מה קורה איתו? על זה רציתי לדבר איתך. אנחנו מוכנים להזכיר אותו, אבל יש לנו תנאי. מה התנאי? סתם, אני אעשה לך קטע מצחיק. תדע לך שאתה גם לא מפחיד אותי. למה? כי אתה לשם שינוי, גם מת. יאללה, אוסאמה, תערוס את הדיקים, נוסעים לפולמון בגואה. שנייה, שנייה, רפיק. לפני שאני מת, רציתי לשאול אותך, מה בעיניך ישראלי? בלי ודאי. תודה רבה לך, מר חוסיין. יצא לי את זה. אתה נשמע כמו טומי לפיד, אגב, אמרו לך... גם אני פתאום לא היה לפני... בוא אני אשאל אותך עוד פעם, נראה אם זה קורה עוד פעם. מה בעיניך ישראלי? בלי כוסאי. מה? מדהים. שלט על האוטו... האורח הבא שלי, ראיתם אותו... אשתי, I love you! אשתי, בתטרת, I love you! ושי, פילי, אשתי, I love you! שלום, ראש הממשלה שרון. שלום. האם זה נכון ש... שתוק, שניות, זה לא נכון. אבל לא סיימתי את השאלה. וכבר אני יודע שזה לא נכון. אין, אני גאון, תדע לך, אין עליי. צודקים אנשים שאומרים שממשה רבנו, שנתן בסלע ויצא קולה, לא קם לעם היהודי מנהיג כמוני. מי אומר את זה? יוני בן מנחם. אז אתה מודה שהוא קיבל את התפקיד כי הוא מקורב אליך. שטויות, איזה מקורב. כולם רוחץ איתו אותו בשבתות ומסיע את עומרי לחוגים. חכה שנייה. טוט, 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 טוט. כל ישראל מהחווה והרי החדשות בעיקרם תחילה. הממשלה מהממת. עד יום שלישי יהיה שלום. ערפאת המניה. עד כאן הקדשות מיד נשמעים. אתה רואה שיוני בן מנחם נבחר כדי לשרת אותך? אתה מקשקש. השידור הציבורי יישאר בדיוק כמו שהוא היה,
חוץ משינויים קטנים. איזה למשל? השנייה, עם זה כנושות, מיכה נחל, ממשלת ישראל הגיעה להסכמה עם אירופה, שכולם ייתנו דוס פעם באירוויזיון. השיר שיצג את ישראל, ערפת המניאק. מה שלא? מה השתנה עכשיו ברדיו כשאתה מנהל אותו? זה לא אני מנהל, זה רוני בן מנחם. יוני בן מנחם. יוני, רוני, הכל אותו דבר. הדבר היחידי שהשתנה הוא שאנחנו נכניס כוחות חדשים למעלקת החדשות, את היומנים יגיש סדר צעיר ומבטיח, עמרי שין, יעורך את המדורה, עורך מצוין, גם תרים חדש, עין שרון. מר שרון? מה? אתה מרגיש בסדר עם זה שבצורה כל כך בוטה אתה משתלט על השידור הציבורי? אני אגיד לך את האמת, לא קל עם זה. אפילו קשה. אז? מתגברים. תגיד, הצבעת בשבילי? לא. חבל, הרגע הפסדת תוכנית אישית בלילה. יכולתי לתת לך כמו לג'וקר בולבול. ואתה אורת, אני שמח להזמין את שר הפנים אברהם פורז. אישה, כתבנו פגש הבוקר מספר מובטלים. הנה. מה זה אתה מדברת? תן. תן, את יכולה לתת לי גם קצת לשתות. תודה, מותק. צדוק, שלום לך. אה? רציתי לשאול אותך כמובטל, איך אתה... איפה? כאן, צדוק. אה. כמובטל, איך אתה מתמודד עם המצב? באת לבן אדם הלא נכון. אני שמח בשר לך. שיצאתי ממעגל האבטלה. מה אתה אומר? מזל טוב. במה אתה עובד? אני עצמאי. החלטתי לקחת יוזמה לפתוח עסק משלי. פתחתי עסק לשיווק בממכר טובים ומצרכי תחזוק. פתחתי תיק במעם. פסתי חוש שרמות החשבוניות. הסתכל עליה, אני בן אדם רציני. זה נורא יפה לשמוע. מה אתה מוכר? איברים פנימיים. רוצה כליה, יש לי מבצע, תקנה אחת, אתה מקבל עוד אחת בחצי מחיר. אם אתה משלם במזומן, אני גם זורק חלבלב עליי. אם יש לך ויזה זהב, אני גם יכול לעשות לך ארבעה תשלומים בלי ריבית, ואם אתה צובר מספיק נקודות במבצע, תוכל לבחור לך מהקטלוג יפה, מתנות שלנו, קרנית, הונת כבד, הוריה לחג. תגיד, איך תחיה בלי כליות? בשביל מה אני צריך כליות? בשביל לעשות פיפי? אפשר לחשוב כמה אני שותה. אז אני לא יעשה פיפי, ביג פאקינג דיל. לבלב מה אני צריך בשביל לייצר אינסולין שפרק את הסוכרים? שנה וחצי לא אכלתי סוכר, סתם יושב לי בגוף, תופסתי מקום, סקס, סקס. ואיך הולך העסק? בינתיים אני בחובות על החשבוניות שהתפסתי, על הרואה חשבון המניאק שפתח לי תיק במעב, ומס הכנסה ביטוח לאומי התלבשו עליי עם עיקולים טוענים שהעלמתי הכנסות. אבל אני לא דואג. למה אתה לא דואג? לא דואג, יאללה, לך מפה אתה גם, מה באת להפריע לי לעסק, צא לי מפה בבקשה. טוב, אתה רק יכול להגיד לי מה שעה? בהחלט. 20 לתברח מפה עכשיו, יא כלב. כליה, ריאה עליי, חדש, כבד, אני לא אלכוהולי. אדוני, בוא איך אני היה פה. יק. איפה? כבינימה! שיגים, סדרמה! ונשם דבר, וכיזם דבר, ורעיין... שלום לך, אדוני. שלום לך. מתי באת לארץ? אתמול אני באת לארץ. ואתה לא מודאג מהמצב הכלכלי, שלא תמצא עבודה? למה אני מודאג? יש כבר עבודה. בתור מה? אני מאבטח בחניון. יש לזה עתיד? בטח, אני לעבוד בזה עד סוף חיים שלי. וואי, זה המון זמן. למה? יום-יומיים. אדוני, ביקשתי לא לחנות מטוס פה. זה אותה ארוכה, שהילדים נווז. טיפסתי וזדהיו, ז'ניים לי. אוי, מה צפצפת? ברבון, ברבון שלי צפצפת. האורח הבא שלי הופיע בסדרה זינזנה, ובסרטים שורו וכחובי. ניצב אלברט אפללו ביקש הבוקר להגיב על הדברים. הנה. שלום, שלום, ערב טוב, בימוצי שבת, אירוויזיון, שלום, שלום. ערב טוב לך, ניצב אפללו, מה תגובת המשטרה על הצעתו של השר גדעון עזרא? שתעל, על מה שנפלתי בגודם, שתעל. לא באתי לדרגתי וחוטי פה. שוב על השאלה שלך. אני שאלתי, מה תגובת המשטרה על הצעתו של השר גדעון עזרא? זה שהציע חוק שכל הערבי לפני שהוא נכנס לקניון צריך להאריך את עצמו? לא, תתרכז, אלברט. גדעון עזרא הציע לשים בקניונים מאבטחים ערבים, כי הוא אמר שרק הם יכולים להאריך ערבים שמנסים לעשות פיגועים. תתרכז!
אנחנו במשטרה קיבלנו את ההצעה הבוקר, ואני שמח לספר שאנחנו מתכוונים ליישים אותה ואפילו להרחיב אותה. איך למשל? אחרי שנחליף את כל המאבטחים הרוסים במאבטחים ערבים, אנחנו מתכוונים להחליף גם את הסועדים במסעדות לערבים, את הנוסעים באוטובוסים לערבים, ואת כל הקונים בקניונים לערבים, לא כדי. מה, כולם יהיו ערבים? מה זה ייתן? תפעיל קצת את הרוס לבטטה שלך, ככה מחבל יעשי פיגוע, כל ההרוגים יהיו ערבים, נערוג שתי ציפורים במטען אחד, ורק הערבים יסבילו, וגדעון עזרא יוסר בכוכב יאיר. באמת זה רעיון מעניין, יש עוד בעיה אחת. צריכים לקבל את הרעיון שגדעון עזרא פתאום יחשוב שיש לו מוח. לא, שאם כולם בארץ יהיו ערבים, איפה יהיו כל היהודים? לזה יש פתרון. כל היהודים יכולים לבוא אליי הביתה לעשות שבת. אתה מזמין את כל הארץ אליך הביתה לעשות שבת? למה לא? בכיף, יש לנו ספה מתקפלת בשלום, למה לא? טוב, נניח, אבל מאיפה תשיגו את כל הערבים להחליף את היהודים? גם על זה חשבנו. ומה הפתרון? לא יודע, אמרתי שחשבנו, לא אמרתי שפתרנו. למה אתה מתנפל עליי? אוקיי, ואיך בכלל? אז זה, הבנתי אותך, באת לי בעס לי את כל היום, למה אתה תמיד מכשיל אותי? מה, אתה טסטר? בקיצור, אני לא רואה איך הפתרון הזה עובד. אז מה? גם את גדעון עזרא אף אחד לא רואה עובד וזה לא מפריע לו. טוב, אוקיי, תודה רבה לך. אפשר רק להוסיף משהו קטן? בבקשה. זהו. מה זה? משהו קטן, רציתי להוסיף. תודה. תקשיב. I love you! אני לא מאמין. בן אדם יצא מהבית בשכונת ארמון הנציב בירושלים. סתם, קם בבוקר, הלך לעבודה. אני לא מאמין. נו, ספר מה קרה, נו. ואף אחד לא הכניס לו סכין. מה אתה אומר? שבוע עבר בביצה הגדולה, לחץ פיזי מתון וביטן חבלה, בצמודי המטח, כבר צופים הפלה. והגיע הזמן. להגיש חשבונית, להחזיר קבלה, קבלת שבת. כל בחור ובתולה, וטינדוק בגמילה, עבריין בגמילה, ותושב השפלה, כל זוכה הגרלה ושואב תהילה. כבר הגיע הזמן, בברכה נתגלה, להגיש חשבונית, להחזיר קבלת שבת. יהודה פוליגרף, ממכון זכות השתיקה, מודיע בזאת על מבצע מיוחד של הנחות מאורגנות לחברי כנסת וחברי ממשלה. יהודה פוליגרף, סיסמתנו, כואב אבל עולה פחות. שבת שלום ישראל. אני, תושב רמת הגולן, יהודה סומרוני, מודיע בזאת על גידולי אביב 93. אנחנו נגדל צנון, גזר, ופיצויי פינוי. אנחנו מצפים כמובן ליבולים יפים. שבת שלום ישראל. אני מלכת היופי לשנת 1993. זכיתי בתואר הנכסף לא רק בזכות היופי שלי, אלא גם בזכות ה-AQ שלי. שבת שלום ישראל. אני שולה כהן. מרצה מאסר בכלא נשים נווה תרצה, על חוב בסך 400 אלף שקל, על 3 שיחות של הילד שלי ל-056. שבת שלום ישראל. שלום, אני יעקב טרנר, משה שחל. אם אתה מחפש את האוטו שלך, תמצא אותו במגרש הרוסים. גש לתחנת המשטרה הקרובה, תשלם קנס, תמלא טופס, תגיש בקשה לשחרור רכב, ותוך שבוע, שבועיים, מקסימום חודש, הוא יצא. אם אתה רוצה לקצר את התהליך, גש אליי, נדבר על זה, אה? שבת שלום ישראל. שלום. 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 פה זה הקרן לעידוד הסרט הישראלי הנאור? כן. שב. תודה. בבקשה, בבקשה. אתה רוצה לעשות סרט? כן. אני הבאתי את התסריט. בשביל מה? כן,
כדי שתקראו אותו. אין צורך. קודם כל, תמלא את הטופס הזה. אוקיי, מה זה? זה טופס תקציר. תכתוב גם מי השחקנים שאתה רוצה לתפקיד הפלסטיני הטוב והמושפל, החייל הרע ששונא ערבים ונהנה להרביץ מכות, והחייל הבלונדיני המתלבט. סליחה, איזה חייל בלונדיני? מה איזה חייל בלונדיני? החייל הבלונדיני המתלבט, שמסרב פקודה לראות בנשים הרות בהפגנה, ומתחתן אחר כך עם אחותו של הפלסטיני הטוב. איזה פלסטיני? מהתסריט שלך. שנייה, אין פלסטינאים בתסריט. אני מבינה. זאת אומרת שזה כנראה סרט על מלחמת לבנון, וזה שין במקום פלסטינאים. לא, זה לא על מלחמת לבנון. אז מה, מלחמת השחרור? לא, זה לא על מלחמת השחרור. אז על מה? תראו איך אני אגדיר את זה, זה כזה... על החיים בתל אביב. שיינקין. כן, בערך, משהו כזה, כן. אוקיי. טוב, שיהיה, זה לא טוב באותה מידה, אבל יש לנו תקציב גם לדברים כאלה, נכון? רק תכתוב מי המלצר הערבי. מה? המלצר הערבי, שכולם בסוף מרביצים לו וקוראים לו הומו. סליחה שנייה, אני חושב שיש פה איזושהי הבנה קטנה. אני אספר לכם את הסיפור, בסדר? אוקיי, זה הולך ככה. זה סיפור על שתי בחורות ששוכרות דירה ביחד. כן, בעיה. עכשיו, אחת היא לסבית, ולשנייה... יש חבר ערבי. לא. לשנייה יש משפחה שמרנית מאוד, שכל הזמן היא רוצה שהיא תחזור לצפת, כן? עכשיו, בסוף היא חוזרת בתשובה, כן? מתחתנת עם איזה דתי מבני ברק, אבל היא מגלה על עצמה שהיא לסבית, והיא בכל זאת נמשכת לחברה הקודמת. עכשיו, בסצנה מדהימה, היא הולכת חזרה לתל אביב, פוגשת את החברה שלה שהתחתנה בינתיים, הן נורא נמשכות אחת לשנייה, אבל לא יכולות לעשות כלום בקשר לזה, ואז בסוף, זומין, הן מתאבדות ביחד, פייד אאוט, כותרות. כן. זהו. אני מבינה שהחברה הלסבית היא ערבייה. לא, מה פתאום? אז מי ערבי? הדתי מבני ברק? לא, אין ערבים בסרט. מה? אין ערבים בסרט. אין ערבים בכלל? לא, אין ערבים. טוב, תראה, תשאיר לנו את הטופס, אנחנו נודיע לך. אוקיי, מתי אני שומע? לא, זה לוקח קצת זמן, הדברים האלה, תקבל הודעה. אוקיי, תודה. פריד מתוק, סוכרזית. רבי, בוא. שב לך, שב. למה? ככה בן אדם? חי, תח, פתאום מת. איזה חבר היה, אח. כמו אחים היינו, ככה היינו, ככה. תביאו לי את אלה שרצחו אותו. יימח שמם וזכרם. בידיים שלי אני אורב תודה. תגיד, הוא רואה אותנו עכשיו, נכון רבי? יושב בגן עדן, מסתכל עלינו ושומר עלינו. היה שומר מצוות, אתה יודע? בטח יודע. תדיק גדול היה, קדוש! מי? ססו! אני זוכר, במכה שעשינו בתחנת דלק רישפון, היה יום שבת, י"ז בשבט פרשת ויקרא. אני הגעתי מהקדחים, אמרתי לו, יאללה, ססון, תנהג. למה? הוא היה אחלה נהג. אז הוא אמר לי, השתגעת? יום שבת היום. אני לא נוהג ביום שבת, תנהג אתה. בגלל זה אחר כך אני נהגתי, כמעט תפס אותנו המדור, היה חייב לראות בשוטר. בחיים לא סלח לעצמו. בחיים לא סלח לעצמו שירה באקדח ביום שבת. מסכן, אפילו... אפילו חזיר לא הכניס לפה שלו. אני זוכרת יום אחד באתי אליו עם סטייק, חומוס חצילים, קצת זיתים ואמבה על יד. והיה רעב! אור ירבי, כמה היה רעב! אבל עמד בפיתוי! לא עמד, רבי. היה מסטול שכב. אמרתי לו, תאכל. אמר לי, זהבה, נשמה שלי לבן לפה שלי לא נכנס. אז מה עשיתי, רבי? לקחתי את הסטייק, חתכתי אותו דק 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 דק. סידרתי לו,
לקח את הסטייק, שורה שורה הכניס לאף. אבל רבי, אני רוצה שאתה תדע, לבן, לפה שלו לא הכניס. קדוש, קדוש, מי, מי? צזון, צזון. כשהייתי בת 15 ראה אותי ככה מסתובבת בלי עבודה, בלי כלום, בא אליי, אמר לי, זיו, תעלק, אי אפשר ככה, לא עובדת, לא לומדת, תתביישי. לקח אותי בידיים, לימד אותי מקצוע, הביא לי קליינטים, ומה שיש לי היום בזכות צזון יש לי. אפילו תודה, לא רצה לשמוע. קדוש, קדוש. מי, מי? צזון, צזון. וכשאני, רובן, שלמה ורבינוביץ' אנסנו את הבת של מזל מהקיוס, צלצלתי לב, אמרתי לו, יאללה, ססון, בוא, יש אחלה פרטיה. אבל הוא קדוש? לא בא. בא, בטח שבא. מה קרה לך אתה? אבל כשבא, הסתכל עלינו, התחיל לצעוק, ככה עושים, ככה, אולי בנידה, לקח אותה למקווה, רחץ אותה, ורק אז, רק אז! וואלק, וואלק, רק בשביל זה יש את ססון! קדוש, קדוש! מי? מי? ססון! ססון! ומה עם ססון? הרגו אותו! אין ססון, אין! הרגו את ססון? וואלק! חבל, חבל! היה גדול! פעם בא אליי, אמר לי, מנחם כפרה, די, חלס עם הסמים, אני בונה מכון גמילה, תבוא תגלב. אמרתי לו, לא יש לי ססון, אתה בונה מכון גמילה, כולם יגלמו, ממה תחיה? אמר לי, אל תדאג. היה קדוש, קדוש. מי? מי? ססון, ססון! פול, מה יהיה עם הכסף שלנו? או, הנה יש כאן בעיתון עצות למשקיע הקטן. נו יוסי, מה הם אומרים? אל תצא בערב בלי סוודר, לא כדאי לשתות מים. מה? תיזהר כשאתה חוצה את הכביש. אז איזה עיתון קנית? והאורחים לשבת, אשר סיוון ורמי עמית מתוך הקומדיה, אני, יהודה ואחותו של הרמטכ"ל. לא מעניין אותי, לא מעניין אותי, אני עורך עיתון, אני לא איזה מדריך נוער בקייטנת צמרת. לא, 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 תקשיבי לי טוב. יש לי סיפור טוב שמעניין את הקוראים שלי, אני מפרסם. התמונות לא מצאו חן בעינייך, אה? פעם באת תשתספי ערומה על הגג שלך, זכותו של הציבור לדעת. בבקשה, בבקשה, תתבעי אותי, אין לך סיכוי. אם את חושבת שהתמונות האלה עשו לך פשלות, חכי תראי מה לך בשבוע הבא. טוב, שמענו, שמענו, טוב, אמא! אני לא יכול לדבר איתך עכשיו, יש לי המון עבודה. כן, דש לאבא. ביפ! צחי שוורץ בחוץ, שייכנס כבר. שלום, צחי. מה אתה בא לי עם כל השחורים האלה? יש לי חתונה בערב. חתונה יש לו. מה קורה? הסקופ הגדול בדרך, תאמין לי. צחי, אתה עיתונאי צעיר עם אמביציה. בסדר. אתה רוצה לחשוף שחיתויות בממסד הדתי-עירוני. בסדר. היה לך רעיון מבריק להתחפש לדוס וללכת לעבוד בתור פקיד במחלקת גירושין של רבנות תל אביב. בסדר. נו, אז מה הבעיה? מה הבעיה? 8 שנים עברו מאז הרעיון המבריק שלך. התקדמת ברבנות, נהיית הרב הראשי של תל אביב, אבל סקופ לא הבאת. אני צריך עוד קצת זמן. זמן, זמן. מצטער, צחי, יש עליי לחץ מצד בעלי המניות שלנו. רוצים שתצדיק את המשכורת שלך. אני לא מצדיק את המשכורת שלי? מה עם הדלפות מהמשטרה? מהמשטרה? אל תזכיר לי, זה בכלל עוד שטות שלך. התחפשת ליומנאי במשטרת דיזינגוף בשביל לחשוף שחיתויות במשטרה. עברו 6 שנים, עכשיו אתה כבר יד ימינו של ניצב משנה עמנואל רשף, אבל סקופ לא הבאת. צחי, אם עד שבוע הבא אתה לא מביא לי סקופ. סקופ? שמעת אותי סקופ, אתה מפוטר. מפוטר? שמעת אותי מפוטר. נו, עד שבוע הבא, איך אני אביא לך? תייצר, נו, אתה רב ראשי. קח את הטרמזי, צלח זיו בשבת. תבעל קטינה במקווה. אתה שוטר, לא? תעשה משהו מדהים. מה? תעשה בגרות. יאללה, לא עושה כבר נמאסת עליי. טוב לב שלי יערוב את יום אחד. מעניין מי זה יהיה. לא, למה מי שזה לא יהיה, הוא מאחר. אולי הוא ראה אותי וברח. אני נראית כל כך גרוע. איזה קול יש לו בטלפון?
ורק שלא יהיה סוטה, כי היום יש סוטים בכל מקום. בדודה שלי, עדנה למשל, מי זה? אל תדאגי, אני רק בודק שאף אחד לא מצוטט לנו. זה אתה? מי? בנימין. כן, זה אני. את אורלי? כן. רגישה, ספונטנית, בעלת חוש הומור, לא מתעניינת בפוליטיקה ולא קוראת עיתונים? זה לא נראה ככה. אז את לא מכירה אותי, אה? מאיפה אני צריכה להכיר אותך? משום מקום. בשביל מה כל זה? אני חובב רדיו. זה יפה שאתה הולך עם עצמך בעניין הזה, שאתה לא מתבייש. למשל, גם אני נותנת לעצמי לזרום עם עצמי. תראי, אני תמיד אומר שחשוב שנלך עם עצמנו. חשוב שלא נשים לב למה שהעולם אומר. צריך להתחיל לחשוב אחר. יש לנו מדינה משלנו, יש לנו ריבונות משלנו, ארץ ישראל היא מדינת ישראל, מדינת ישראל היא ארץ ישראל, ונהפוך הוא. אתה מדבר יפה. גם את יפה. אתה נראה מעניין. גם את יפה. אתה רגיש. גם עלייך נעים להסתכל. איזה תכונה אתה הכי אוהב אצלי. כל מיני יש לך יופי של תכונות, אבל זה עניין אישי, ואין זה מעניינו של הציבור לדעת. תודה, אבל מי שבאמת נראה מעניין זה אתה. תודה. אפשר לשאול אותך שאלה ישירה? למה אתה מתכוון? תראי, את מושכת אותי, ואני מתאר לעצמי שאני מושך אותך לא יכול להיות אחרת. הייתי רוצה שאנחנו נקליט את עצמנו עושים את זה. אני לא ממש מבינה. מה יש פה להבין? הייתי רוצה להקליט את עצמנו עושים את זה. אני לא יודעת מה להגיד, הכל פה קורה כל כך מהר. אני צריך קלטת. למה? קלטת, אני צריך קלטת. את חייבת לעזור לי, אני בצרות. אני לא יודעת מה להגיד. אל תאכזבי אותי. הם רוצים לזרוק אותי לקופים. מי זה הם, בנימין? הם רוצים להעליל עליי שקרים. הם מעלילים עליי. הם רוצים להעיף אותי מהפריימריז. אל תתני לי. תראה, אנחנו לא מכירים. חוץ מזה, עוד לא עשינו בדיקה. זה בסדר. יש לי אמצעי מניעה, תוצרת הארץ. האמת היא שאני סומכת רק על האמריקאים. אנחנו חייבים להבין שאי אפשר להיות תלויים באמריקאים. אנחנו מוכרחים לשמור על הריבונות שלנו. מדינת ישראל היא ארץ ישראל, ארץ ישראל היא מדינה, ומדינת ישראל היא ארץ מדינה. נלך אליך? לא, אצלי אפשר. אז נלך אליי. בסדר. את גרה קרוב? פה, תכף. איפה? בית שאן. בית שאן. צידון, אני יושב... תגיד, ירון, כמה חמאסניקים גורשו? 400, למה? לא יודע, אני לפי החישוב שלי יוצא שהחזרנו דרך פה כבר 650. אז מה הבעיה? לא יודע, משהו בחישוב פה לא בסדר, אני חושב, לא יודע. הנה, בא עוד אחד. או, אהלן. אחלן וסחלן. שם? אחמד. מוחמד. אחמד מוחמד, אין לי שם כזה. איזה אחמד יש לך? יש אחמד אבו ג'יאד, אחמד חסן. כן, זה אני, אחמד חסן. אז למה אמרת אחמד מוחמד? כי אני להתבלבל, זה קצת דמה. אני הכל נכנס, כן? רגע. יש לך תעודה מזהה? לא, אני איבדתי זה בשלק. איבדתי בשלק, אכלו לי, שתו לי. יאללה, יאללה. תוריד את הקפיה. לא, בבקשה. אני, זה קר לי בראש. יאללה, תוריד לו. מה יהיה, וסילי? מתי תפסיק עם זה, באמת? מתי אתם נותנים לי נכנס? אוי, בחכרה, כמה פעמים אפשר להגיד לך? אי אפשר לתת לך להיכנס. אבל אני רוצה לחיות עם אישה וילדים שלי. וסילי, תהיה רציני, אחי, וסילי, בחייך. זה שהאישה והילדים שלך חיים בארץ, זה סיבה לתת לך להיכנס. למה לא? תסביר לו למה. אמרנו לך 1,000 פעם, אתה לא יהודי. מה, וערבים אלה מה אתם נותנים נכנס? זה יהודי? אוי, מה אתה משווה בך? אלה רוצחים. בוא, נפקד. אלה טרוריסטים משוגעים, אתה מבין? הם שונאים יהודים, שנאת מוות. אבל... זה לא אותו דבר. אבל גם אני לשנוא יהודים.
שקל, שקל. באמת, וסילי, מה אתה? אתה התחתנת עם יהודיה ואתה מנסה למכור לנו שאתה שונא יהודים? וסילי כפרה, אתה אוהב אותנו. לא, באמת! פעם ברוסיה, אני אפילו אמרתי לילד בכיתה שלי, ז'יד. לא. דה, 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 וגם אמרתי לו, יהודי חזיר, שתלך בפלסטינה. שמעת, ירון אחי? אמר לו יהודי חזיר, וואלה. אחוי, אני מזועזע עד עמקי נשמתי, איזה פשע מחריף. מה אתה אומר? תן לו להיכנס, נבנה לו מסגד משלו. הקיצר, רצחת מישהו בחיים שלך? לא, אבל... יאללה, יאללה, תחזור ללניגרד, תפסיק זה לנו את המוח. יאללה. אבל... אבל אני בחמאס. אתה בחמאס? דה, תשמע. פלסטין בלדנה ואין יחוד כלבנה. דה? וואלה? וגם... בלדי, בלדי, בלדי. אנא בקים, בק בלעדי. כן, כן. מה אתה אומר? לא יודע, אולי קצת מיהרנו לשפוט אותו, אה? תגיד, אתה מוסלמי? כן, מאות, מאות. רגע, רגע, ואתה תהיה גם מוכן להטיף לרצח וזה? כן, כן. טוב, מה? כן. ספסיבה. רק שנייה. קודם נבחן את הכנות שלך. כך. תראה לו בגב. שלו? כן. למה? זה אדם טוב. אתם לא לעשות לי כלום רע, אתם נתנים לי נכנס. ידעתי, יאללה, תעוף מפה. אבל אישה וילדים שלי... תסתלק, יא מתחזה, תסתלק. איתבח אל יחוד. נמאס כבר מהשקרנים האלה. כן, יאללה, מה כבר ביקשתי ממנו סך הכל? לראות בך בגב, כולה. אבל למה? אבל הרוסים האלה לא מוכנים למאמץ הכי קטן. שקי. שמאסטיק. נו, יש משהו מעניין? עוד פעם, הליכוד ומולדת באים בטענות לגירוש וכל זה. אוי, באמת. נמאס כבר מכל... אחד האישה הזאת, פשוט תשגע אותי לגמרי. דליה, תמיד את מאחרת. רגע! מה את צורכת? מה את רוצה? לא מצאתי חנייה. חניתי ברעננה. מה, אז הלכת לרגל עד כפר סבא? את לא נורמלי. מה זה פה? לאן סחפת אותי הפעם? זה פסטיבל צחוק, טוב לך. מה פתאום פסטיבל? עושים צחוק, עושים בידור, מה יש? נו, אז לאן הולכים? לאן נלך? אני יודעת, אנחנו מאחרו, דליה. אוי, את יודעת את מי ראיתי בחוץ? את מי? את הבן של דוב הלוויה. בוא, אני ראיתי אותו, אני דיברתי איתו. מה? אני מכירה אותו משהו כזה פיצקלה, זה חמוד. שמת לב שהוא הולך עם הגיל באוזן. אני תמיד ידעתי שהוא אמר, בחייך. היום יש עליו דיל בין בחור לבחורה. נכון. ומה? הנה למשל, תראי את הבחורה הזאת. זה בחור? זה בחורה. זה בחורה. זה בחורה. סלחי לי, אתה בחור או בחורה? בחורה. אז מה זה השפה? היא בטח פמיניסטית. זה בטח מההורמונים, מסכנה. מה אתה רוצה? מה אתה מצלם אותי? אתה רוצה תמונה שלי? איך דקעתי לו? נו, אז למה נלך? אולי נלך לדודו טופז. תגידי, הוא נשוי? הוא רווק. הוא נשוי. הוא רווק. הוא גרוש. הוא נשוי. איך קוראים לתוכנית שלו? טיפול נמרץ. אה, כן, ידעתי. שלום. חג שמח, זה פורים היום, אם אתם לא יודעים. אתם יודעים מה זה פורים? פורים זה החג. והוכחנו לעולם שהשכל היהודי יותר חזק מהשכל הפרסי. בספורט, למשל, יש לנו הישגים אדירים, העולם, אינטלקטואלים. העולם רק לא יודע להעריך אותם, כי זה, יהודים עושים ספורט שונה. באולימפיאדה, איזה מדליות הבאנו? בג'ודו. למה? ג'ודו זה ספורט של יהודים, ספורט של שכל. מישהו מתנפל עליך, אתה זז, נפל, גמרת, זהו. העניין הוא שביתר תחומי הספורט גם עבדנו עם שכל, אבל העולם אנטישמי, המן. ראיתם למשל הילדות שהלכו על קורה מרומניה, קיבלו 10 מדליות זהב או כמה, למה? כי הן אבלות, רומניות, מה מבינות, ילדות בנות 11. אומרים להם, לכי לצ'פה, צ'יבה בג'ינה, והעקומה שעשי אחורה, וזה ילדה צייטנית בת 11 רומניה, מה מבינה? מה שאומרים לה, היא עושה דיגי דיגי דיגי, טין טין, יפה, מדויק, 10 נקודות, מדליית זהב, אבלה. ישראלית יש לה שכל, היא ממציאה, נופלת מהקורה, עולה שוב, נופלת עוד פעם, עולה.
המציאה תרגיל שילוב קורה קרקע, אבל העולם לא יודע להעריך המצאות, רק ספורט. השחיין שלנו כמעט טבע בבריכה, כולם על המים, הוא יהודי, באמת. שמתם לב, ראיתם את המקצים באולימפיאדה, השחיין הישראלי תמיד היה במסלול הראשון. יודעים למה? שהמציל יוכל ללכת קרוב אליו. אפשר לדבר על הקלעים, הצלפים הישראלים. איזה מקום הצלפים הישראלים הגיעו בעולם? אה? אחרון! בעולם! כל הכבוד! הם אנושיים! כל העולם טרח, יורים במטרה, חיות! לנו יש הוראות פתיחה באש. קודם באוויר, אחר כך ברגליים. סוף במטרה. שלא לדבר על מרימי המשקולות. אתם זוכרים את האולימפיאדה? היה שם לפני האולימפיאדה אירוע כזה בקרוב. שאחד קופץ המים, אחד קפיצה משולשת, ואז בא מרים משקולות גרוזיני, גאווד כזה, כאילו מתחיל מהברכיים, ראש בגודל התחת, לוקח משקולת, מרים, מוריד, שם באותו מקום, דביל. ישראלי יש לו שכל! הוא אומר, למה להרים ולהוריד? שיישאר. בן כהן לא יכול להרים כזה דבר, למה הביאו אותי לכאן בכלל להרים דברים כבדים? מה, אני ערבי? הכי מעצבן זה העצנים, איך כל העולם מתלהב מ... איך קראו? קארל לואיס, בן ג'ונסון, אלה פחדנים, ראיתם? אנחנו עומדים על הקו של 100 מטר, תקחו קלוז-אפ של העיניים שלהם, פאניקה בעיניים, רק שומעים נריה של אקדח, בורחים. עצן ישראלי! ששרת בצהל! שומע יריה, קודם כל מאתר את מקורות הידע. כחול פלפן ציפי שלי כחול פלפן כחול ולבן זה באמת צבע שלי הביג'ו לבן והמסבר שלו כחול אני בו עופד משרד הפנים ברישום תושפים בתור שליח עלייה من مكود ما ايتي عفيت بكريا وسي شيبوتيم زخريم فلخشاب باو اولي من روسيا لكحول انه كل عفودوت ركز ابو دا وسيم هروسيم تعاملوا لي ابو دا عربيت اخلو باي حد روسيا يرو في بلستي ومريم له تحسيت سيفا بلستي كني راح له اني دفك حشفتي متى يفو اولي من روسيا يي حرب ابو دا بالبنيان אבל עכשיו יש שר שיכון חדש, הוא ערבי, פואד. אומר, עכשיו לא בונים יותר בשטחים, לא בשטחים, יהודה ושומרון, יהודה ושומרון, אמרתי שטחים, יהודה ושומרון, איזה מדינה מצחיק בו, זה מדינה יחיד בעולם, בן אדם יכול לעבור דירה בלי לעבור דירה. אני הייתי גר בגדה המערבית, אחר כך בשטחים כפושים, אחר כך בשטחים שוחרים, אחר כך ביהודה ושומרון, אחר כך במועצת ישע, ולא יצאתי מאותו בית. הייתי יושב בבית מובטל, יום אחד רואה מודעה בלעיתון, בצטנייס, כתוב, דרושים בני מיעוטים בתור שליחי עלייה. אמרתי, זה ראש יהודי מג'נון. באתי שם מויסטפיר, זה רעיון של גנדי. גנדי, הוא אומר בראש שלו, שליחי עלייה נוסעים לחוץ לארץ להביא עולים, בעצמם לא חוזרים. ניקח מיליון ערבים, נעשה אותם שליחי עלייה. איזה ראש, איזה ראש. מגניב. זה משיבוצים. מגניב. סליחה רגע, יש טלפון. מי מתפיר? אדון דרעי, שר בנים, זה בוס שלי. בוקר טוב, כבוד הרב, כבוד השר. כבוד הרב ששר, שר שרף, שר שעף, ענר. איך אצלי בסיעת הדשמע היה הכל בסדר. אתה יודע, אדון דרעי, אתן מן מפלגה שלך, שס, כל הכפות. היו הרבה ערבים בבחירות, כמעט בטעות הצביעו שס. חשבו, זה ראשי תיבות שיעי עם סונים, אני ערב. מה אני יכול לעזור לך, אדון דרעי? לפתוק טוב טוב שכל העולים יהודים
בטח. אנחנו לא רוצים יבואו בישראל נשטפון אונזר. יפסדר, אני בודק, כולם באו בבריתו של אברהם אבינו, אביכם. גם אבינו אין אל אביכם. יפסדר, כבוד הרב, נחזיר עטרה ליושנה. יאללה, דוס בידניה. פורטת רוסית, הוא לא מבין אף מי. איזו מדינה מצחיק בו. לפני 35 שנים באו עולים מן מרוקו, שר הבנים היה מרוסיה. היום באים עולים מרוסיה, שמו שר הבנים מן מרוקו. ואללה, מדינה בו, זה לא בדיחה, אבל מדינה בו זה כמו חידת היגיון. ישאלו אתכם חידת היגיון, איזה מדינה זה בעולם יש ערבים עובדים בשביל יהודים, בונים בכסף אמריקאי בשביל רוסים, בשטחים של ערבים שעובדים בשביל יהודים? זה חידת היגיון, איגל שילון ודן חמיצר ביחד לא יודעים לפתור. מה, זה התחיל? אני לא מאמינה, דליה, זה התחיל. מה, זה התחיל? ממתי מתחילים בזמן? מה זה שמתחילים בזמן? מה אתה רוצה? יפקה! תגיד, זה לפחות מקומות מסומנים? מה זאת אומרת? לא, כרטיס עולה לי כסף, כיסא צריך להיות לי מסומן. חוצפה. חוצפה לא נורמלית. מה אתה דוחף? רגע, אנחנו מתלבטים. יחר, קצת דרך ארץ לא תזיק לך. חולרה, בגלל אנשים כמוך, כך המדינה שלנו נראה. מה אתה רוצה? מה אתה מצלם אותי כל הזמן? מה אתה מצלם לי את הרגליים? רוצה בעיטה? אוי, תראי את מי אני רואה, מני. מני פאר? לא, מני מעבדה של צוקי, מה אתה עושה פה? איפה אשתך? זאת לא אשתך, איפה אשתך? נו, כולם הולכים בדרכיו של ביבי, זה מה שאני קוראת להיות מנהיג. ביבי גבורנה, בחייך, אני לא הייתי מתנגדת. גם אני לא. איך את מדברת? תפסיקו להתחב, אנחנו מתלבטים. תגיד, יש לך כרטיסים להצגה מדריך נשים לתוהו ובוהו? רק דבר אחד אני הייתי רוצה לדעת. מותר או אסור להיכנס עם גבר למיטה בפגישה הראשונה? לא, אסור. אפילו אם הוא מחבק אותך חיבוק כזה שאת לא בכוונה לוחצת על כל הכפתורים של האינטרקום בבניין. אפילו אם הוא קורע ברך ומושך לך בשולי החצאית ובוכה ומתחנן ומבטיח לך הרים וגבעות. אפילו אם הוא קיבל פרס נובל וגם אם הוא מבטיח לך לעצור את מרוץ החימוש הגרעיני, אל תעשי את זה. זה חוק ברזל. אין יוצאים מן הכלל. אלא אם כן את באמת רוצה לעשות את זה. אבל אל תיכנסי איתו למיטה לפני שאת מתנשקת איתו קודם. ותשימי לב טוב טוב. האם הוא מכניס את הלשון שלו לגרון שלך? כאילו שהוא ריפד שם משהו? האם הוא מועך את השפתיים שלך עם השיניים שלך? אם כן, תשכחי ממנו. כי גבר שלא יודע לנשק, לא יודע לזהים. נכון. אבל לפעמים פשוט נדמה לך שתמותי אם לא תשכבי איתו מיד. ואז כשאתם כבר עושים את זה, אז לא עומד לו. או שזה קורה רק לי. איזה מכה שזה קורה, אה? אבל אני לא עושה עניין מפרפורים בפעם הראשונה או בשנייה. זה סתם עצבים, לחץ. פחד! בחיי, אם אני הייתי גבר, אני לא בטוחה שאי פעם הייתי מצליחה להעמיד אותו עם מישהי חדשה. אבל אם מדובר בהיפוטנטיות קבועה לטווח ארוך, לדעתי יש לך כאן עסק עם גבר עם רגשות אשמה. הגורם הנפוץ ביותר להיפוטנטיות זו אישה אחרת, חוקית. הזין יודע את עשרת הדיברות, וזו הדרך הממזרית שלו לתת לבעליו סתירת לחי. לא לגעת! אומר הזין. אבל אני רוצה! חנן הגבר, לא אכפת לי! אומר הזין. זה לא עושים לך, ביבי. יש לך אישה מתוקה משלך שמחכה לך בבית. אבל רק הפעם, אם כבר הגעתי לשלב הזה... לא! אם אני אשלך פעם, אתה תרצה עוד פעם. אחר כך עוד פעם, ועוד מעט לא נדע איפה אנחנו בכלל. אני יודע בדיוק איפה אני רוצה שאתה תהיה. ואני מודיע לך שאני לא נכנס לשם. זה אסור. עכשיו תסיק עם השטויות האלה ובוא הביתה. כן, גברים הם כאלה פרחים עדינים. ובגלל זה צריך לשמור על חוק הזהב כשאתה מיטה. נכון, קשה לשמור על רשמיות כשערומים, אבל בגלל זה צריך להקפיד על עידון אלמנטרי. להתנהג בנימוס. זה לא יפה ולא מנומס לצחוק ולהצביע על הנקודה החלשה. אבל לפעמים ממש מתחשק לעשות את זה, רק כדי לדרבן קצת את העניינים. זה גם לא מנומס להתפרץ בבכי קורע הלב, או להגיד שעם המאהב הקודם קרה לי בדיוק אותו הדבר. או לפוצץ חצ'קונים, או להירדם כשהראש שלו בין הרגליים שלך, או לשאול אותו אם הוא כבר בפנים. קליו, אני לא מאמינה. את לא. אני כן. את לא.
אני כן. את לא. אני כן. אוי, אני נורא מבולבלת. אני לא יודעת. אני עוד לא החלטתי. מה אתה רוצה? מתלבטים. אוי, תראי, הנה פלקט של חנוך רוזן, הפנטומימאי. אולי נלך לזה, דיבורים זה לא הכל. למה לא? בחור נאה מאוד. תגידי, הוא לא קרוב משפחה של, נו, קפד ראשו? מי שמולית רוזן? כן. למה? בגלל שם המשפחה? כן. מה זה משנה, דליה? למי זה חשוב בכלל? מה זה משנה? את מי זה מעניין בכלל? דליה, איזה שטיגת יש לך בראש. אני יודעת, דווקא נראה לי נפל בכלל. כאן הקברניט ברקת, נא להדק חגורות, תיקונו להמראה.
כמה מופעים, נורא, נורא. את יודעת שדני רוק יצא במופע סטנדביי קומדי? החבר'ה מן איזה משבשבת, אני נורא אוהבת אותו. גם אני. נו, אני לא יודעת מה להחליט, תחליטי את. לא, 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 תחליטי את, תחליטי את. את אחר? תחליטי את. לא, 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 תחליטי את. דליה, אולי נעשה אין בנדינו, כאן אנחנו ילדות קטנות. בחיי. אולי נשתגע, אולי נזמין איזה כוסית בירה. עודכה, השתגעת? שלא תשתקרי לי שלא, חכי מה יחכה לך בבית. לא צריך לקבל אישה שיקורה. מה אתה מצלם אותי כל הזמן? התאהב בי, דליה. תגידי, מה דעתך על חנן גלולבלט ואושיק לוי? דברים נעים וטלפיות, בחיי. מה דעתך שנחכה להם אחרי ההופעה שלהם ברוטו? מה, השתגעת? כמו איזה שתי גרופיות. לא, כמו דליה ורוטקה, שתי נשים מקסימות, אטרקטיביות, נחמדות וחייכניות. נחכה להם ברוטו או נטו? נטו. כמה זמן אנחנו מופיעים כבר ביחד? איזה יום, יומיים לפחות, לא? אנחנו מופיעים, לא נעים להגיד ככה, לפני כל עם ישראל, אנחנו מופיעים 20 שנה ביחד. וואו, וואו, וואו. און אנוף, ככה. אור דינדומים האיר את פניה, בערב סתיו שמח לפוגשה, ים החביר מול תכלת עיניה, וגם אני הרגשתי חולשה. אני יודע היטב, נס לא יקרה לי, היא רק חלום, אין לי שום תקווה, אז אני קם ועוזב, גם אם קשה לי, קם והולך, אבל היא לא רוצה, היא לא נותנת לי ללכת, בלה עליי, איזו הפתעה, ואז אני נותנת מה שיש לי, מה שהולם, מה שחולם, כל מה שלי שלה. דליה, אולי נלך להופעה של שתי הצצקס האלה? מי? דולי ובולי. דלי ובטי. דבי ונולי. מה פתאום? הם נורא ולגריות בחיי. הם עושות סטנד ביי קומדי, לא? אני יודעת, זה יורד בדור. כל מיני בדיחות על גרוזינים, חיקויים של שרים. אותי נורא קשה להצחיק, בחיים לא צחקתי. ממה יש לצחוק? הלו, בויזאטה. הלו, פרמשת המים. בסדר. מה העניינים? בסדר, מה? בסדר. מה עושים היום? תולים אותנו. כן. בואי, נחת אפישל. מי? פאפה, פאפה. כן, אוי. בואי, זאת, נו, אסתר הזאת. צ'ולינה לא קטנה, סובבה לך שבראש את הראש 180 מעלות, לא זוכר איך קוראים לו. מה העניינים? בסדר. תגיד, תלו כבר את אבא? כן, אני חושב, אמרו אבא בבוקר, אנחנו אחר כך. כן, אה? תגיד, אם לא היו תולים אותך, איפה היית עושה את הפורים? בקוש. מקום יפה, קוש. קוש של האמא שלך. בואנה, מה יש לך מאמא אתה? בואנה, תגיד, פרמשתה, קיבלת את המנות? כן. חומר טוב, אה? בית פרק, 10, כל מנה, מנה. יחלו עלינו, לא מאמין איזה עדות הוריד עלינו מורדוך מגילה. בן אלף. שתוק גם אתה בן אלף. כן, אה? ואבא. מי? פאפה. מי? אמן, אידיוט. איך גידל אותו, נראה. קדוש, קדוש. מגיל אפס עשה אותנו דילרים, זוכר פרמשת? כן. כמה פרג הברחנו בחיתונים. איזה ימים. אז תולים אותנו, אה? כן, אה? חבל, חבל. בוא נפרמשת, אתה בא נביא אותה ככה באיזה מנה יפה לפני התלייה? שחק אותה ויזאטה, מה יש לך במנה? אוזני אמן, מסטיק עגול, קרמבו ובובה של הצב נינג'ה. מנה יפה. מנה, מנה. מנה, מנה. מנה, מנה. בינינו אני בכלל לא משתגעת עליה. גם אני לא, הם אנורקסיות, לא? בטח. מה אתה רוצה? אתה רוצה לעשות ממני שחקנית? אוי, דליה, יש לי רעיון פנטסטי. מה? יש עכשיו מופע פתיחה של כל הפסטיבל הזה, עושים צחוק. נו. של כל הסטנדאפיות הזאת, את רוצה ללכת? אני לא יודעת. מרוב התלבטויות, אני פתאום נורא צמאה ורעבה. אולי נלך לקפיטריה, נשתה איזה כוס קפה. לא, אני כבר שתיתי בבית. למה שאני אזרוק 3 שקלים על קצת מים חמים וכפית נס? אני מזמנה, נו. לא, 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 לא. אחרי זה אני אחייבת לך. נו, אז בואי לפחות לברזייה, אני נחנקת. לא, דליה, אין זמן. אנחנו נאחר למופע פתיחה. אני נורא מצטערת. אני לא מתכוונת להוציא כמה 10 שקלים על איזה מופע. אבל יש לי הזמנה זוגית. צוקי קיבל מעבד בעבודה. אז למה לא אמרת קודם? אני אומרת לך, יאללה, עבדתי. יאללה. איך טבעה לנו סקסודוס? אני ישראל מקמבן את הכל.
אני סוחר עם העולם הגדול, מוכר ביוקר וקונה לי בזול, יד על המנגל, יד על פלאפון, מכי לבן ושיש קבב על האש, מוכר סמים אם רק תרצו לחשש. אני ישראל ולפעם השחור, מוכר הכל סוף ועד מגדול, יש לי סטובר ודירה חדשה, ומקלו גל קטן בשביל האישה, מילתי לא טוב בשביל המזל, כי לחיות מעבודה זה לא קל. אני ישראל, צף לי על נהמיים, ולא אכפת לי מה קורה בינתיים. שימות זה כולם מרעב, שירקו במגפות ובכלל, אני שח לי, שח לי, שישח לי כל העולם. תבואו הנה ותוכלו ללמוד איך לגלל אירופו להגיד. אני מזיע בליבה כמו תפיל, כמו אלוגה שמוצצת אדם, נראה כמו קוף אבל מרגיש בן אדם. אני ישראל, צף לי על נהמיים, ולא אכפת לי מה קורה בינתיים. שימות כולם מרעב, שיהיה רב ביתם של ויטו ומריאם חדשץ', אחותן של ענה, ציבה, יוסי, יורם, אילן וחולה, גיסתן של נתי, נטלי, נתנאלה, נתנאל וחולה. מתכבדת לקבל את פרס ישראל במקום שעיהו ליבוביץ'. היי, מה העניינים? בסדר. תלכו בשנקי, תראו כולם בקטע, מדברים בקטע, אוכלים בקטע, מעשנים בקטע, הכל בקטע, קטע, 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 קטע! ואז הם הולכים למסיבות האסיד, כי זה הקטע החדש, לא הולכים למסיבות האסיד, לקחת טריפים ולהידפק. כולם רוצים להיות מונגויים, העיקר מונגו. אז יש להם אבית, כל הזמן אבית, והקטע זה להיות דפוק. אני מונגו, גם אני מונגו, גם אני, ואז המוזיקה עולה, ויש את המונגו. אני נכנסתי מטריפ! סלח לי, אתה מסתיר, אתה מוכן להוריד את הראש? אין קליינטים גם, אין. אה, עכשיו אפשר לראות. חונה שלך, חונה בחוץ. שלי, בטח שלי. יפה. עכשיו יצא מהמכבסה. זו המכונה למחירה, לא? מחירה, בטח, מה. יפה, יפה, יפה לעין, יפה. שלך המכונה? נו, בטח שלי, מה אני עושה פה? ומוכר. מוכר. מוכר, מכונה שלך ומוכר. למה מוכר? מה קרה? בן אדם קם בבוקר, מוכר המכונה. מה אכפת לך? מה, אתה רוצה לקנות, תקנה את המכונה. אתה לא רוצה, לא צריך. מה, אני שואל, לא, להתעצבן. מה, מי מתעצבן? מכונה שלך, תגיד שלי, מוכר. מה, אתה מורה לדקדום? מכונה שלך, תגיד שלי, מה? תגיד, המכונה שלי, אני מוכר. בשביל מה שאלות, שואל. בסדר, המכונה שלי, אני מוכר. אתה רוצה, תקנה. מוכר. זרוק מחיר. לאן? לאוזן, שנשמע באוזן. ככה, זרוק מחיר בשביל הבן אדם. איזה עשירייה.
המכונה. בטח המכונה, אז מי? ומוכר המכונה. מוכר המכונה, כן. מוכר ובעשירייה. ושלך. שלך המכונה. מה קרה לך? מה, אתה חושב שגר אותי? אתה יודע מה, בוא נעשה קומבינה. בוא ככה, אמרת עשירייה, אמרתי לא טוב. בוא ככה בשביל האוזן. אני שמחה על המכונה ככה, בסטיפה, ככה חמישייה. קולים ממך המכונה, בא אליך אחורי חודש, מה לך נשאר מהקומבינה? לך נשאר פרס על פי, אני נשאר פרס שלישייה. ושלא תפחק שאל בשוק מי זה בוסון. מי זה בוסון? אני בוסון. אז מה, רגע, מה אתה אומר לי לשאול? מה קרה לך? אתה הולך לשם, שאל מי זה בוסון אמרתי. אני לא מבין מה, חוץ מזה מה אתה, סובל מגזי, מה קרה לך? מה זה קומבינה? לא, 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 לא הבנת, המכונה שלך, נכון? שלי? ואתה מוכר המכונה. נו, בטח מוכר. למה אתה מוכר? ככה מוכר לך. שואל, שואל. כמה שווה המכונה? עשירייה. אני אומר לא טוב, אני אומר נעשה איזה קומבינה. אני שמח על השולחן בסטיף, אגר חמישייה. קונה ממך המכונה, בא אליך אחורי חודש, מוכר לך, מה לך נשאר מהקומבינה? אני נשאר בשלישייה, לאחר שם על פייה. תשאל בשוק, מי זה בוסון? מי זה בוסון? מי בוסון? תגיד לי, מה, אתה שגע אותי? אף אותו הולך לשם. מה אתה, אתה חונה? עזוב, עזוב, בוא. גם ככה יש לי יום קשה. עזוב, חבל, חבל. בוא, מה בהתחלה? בשקט. בשקט, שאני אבין אותך. אני בוטי. אתה בוטה. באתי, אמרתי ככה. מכונה שלך? מכונה שלי, כן. מוכר המכונה? מוכר. למה מוכר? ככה מוכר. עד פה הבנת. עד פה בסדר. זרוק מחיר. עשירייה. כן, טוב. אני אומר, נעשה קומבינה. פתח העין, סגור האוזן לאט, ככה. בשקט. אני שמח על השולחן ככה, בסטיפה. חמישייה. מוכר לך המכונה, קונה בחזרה, חוזר אחורי חודש, לחמה נשאר מהקומבינה, לי נשאר שלישייה, נכנתי, תגלתי. תשאל בשוק מי זה בוסון, תבין, זה הכל. מה קרה? מי זה בוסון? אני בוסון. אתה שגע אותי, בוא נעד, אל תצביע. לא הבנת, לא. מה יש להבין? בוא, בוא, שתיקח את דוגמה, יש לך ילדים? בטח. מה, יש לך בן או בת? ג'יפ. מוכר? לא מוכר לך כלום. לא קונה. התלבשת יפה. טוב, אנחנו הרי מבלים, לא כל יום אנחנו מבלים. קיבית את האור בחדרים? בכל החדרים. אז למה זה לא עובד? כי זה עוד לא דלוק. אז זה עוד לא דלוק. החום שבמיטה מול הקור שבמטבח. בחדר השינה מביטים על המסך. למה זה לא דלוק? איפה השלט? אצלך ביד. אז תגידי שהוא אצלי ביד, אתה לא יכול להגיד שהוא אצלי ביד. השלט של הכבלים תמיד מוכן אצלי ביד, וכך אנו עוברים את הערוצים אחד אחד. למה זה לא עובד? אתה מחזיק את זה הפוך. אז אני מחזיק את זה הפוך, אתה יכול להגיד לי שאני מחזיק את זה הפוך. אור עולה מן המסך, הנה זה מגיע. שנינו שוב קורנים מרוב שמחה. תותי, פרוטי, איזה מין שרמוטים, פתאום זה כמו ערוץ המשפחה. עדי, כנסי למיטה. לא, זה לא לילדים. למה? כי זה מפחיד. הלוואי ואת היית מפחידה ככה. מכל חלון שומעים את אותו ערוץ אחיד, פתאום כל השכונה מדברת גרמנית. יא. יא. איך כמן זה יא? יא. אצלי על הפנים החיוך שלי נמשך, עד שאני רואה מלידי עכשיו מונח. אור עולה מן המסך, שנינו שוב קורנים מרוב שמחה. תותי, פרוטי, איזה מין שרמוטים, פתאום זה כמו ערוץ המשפחה. תגידי, את וחנוך עוד מקיימים? מתקיימים בכבוד. לא, מתנים, מתנים. מתנים מה? מה, אנחנו מתנס? בוא נלך אל המיטה. אל תעשי טובה, אני הולך לבד אל המיטה. סלח לי, זה מפריע. להתמזמז בבית. רודקה? יפה גרס. כן, צריך להגיד. אני רוצה להראות, היה בטלוויזיה הישראלית לא מזמן, הראו את מנהיג החיזבאללה. ראיתם אותו?
מה זה מכוער? ככה? רגע. את הכוסה הזאת עשה לו אבא, שהילד יהיה גבר, שיהיה גדול. יש לו גם כוסה בלחי ימין, עשתה לו אמא, שהילד יהיה סימטרי. אבל זו אמא טובה, היא לא עשתה לו סתם כוסה, היא הרדימה אותו לפני שהיא עשתה, הביאה לו ביצוע בתוך הראש, היא הרדימה אותו. אפקטיב. משהו כזה. מה אוי, אני רק עושה את מנהיג החיזבאללה. עכשיו זה לא הסוף כמובן. גם העין שלו עולה למעלה. משהו כזה. רגע. האוזן מתקפלת. אני מחייך לתודה, אבל לא רואים. ככה, גם העין השנייה עולה. הפה קצת עקום. האף, האף. משהו כזה. האוזניים. רגע, חיזבאללה מסתכל למצלמה, דירקט, ומה הוא אומר? הסתכלו עליי, אלוהים איתנו! מדינה עם חופש, מצפון וגם שוויון, בלי הבדלי דת גזע, לא מין ולא לאום. סתם מדינה בפחד מוכרת את עצמה, כדאי לחטוף עוד נתח לקראת סוף העונה. המדינה למכירה, המדינה למכירה, המדינה למכירה, המדינה למכירה. Oh yeah. מדינה בלחץ מוצאת את הבורקן ממלחמות ובורסה הנשחקת עם הזמן. דלי, לפני שכולם יוצאים, את יודעת איזה פקחים יהיו עכשיו? נו, נהנה. אני נורא נהנית, מאוד, אותי נורא קשה לצחק, בחיים לא צחקתי. מה הם לצחוק? מממשלות בבייס, מרבין גלוג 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 ושמיר, מגנרל בדימוס, ששילב את המחיר! המדינה למכירה, המדינה למכירה, המדינה למכירה, המדינה לבחירה. בואו בואו פנימה מוכרים את המרינה, בואו בואו פנימה מוכרים את המרינה, בואו בואו פנימה מוכרים את המרינה.